פרשת אמור. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם לנפש לא יטמא בעמיו. אומר רש"י, אמור אל הכהנים, אמור ואמרת. אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. פעמיים נאמר אמירה. להזהיר גדולים על הקטנים. הגדולים מוזהרים לומר לקטנים. להזהיר גדולים על הקטנים. הילדים הקטנים לא תמיד יודעים מה שהם עושים. והאדם מצווה על החינוך. אדם מצווה על החינוך על בני ביתו. צריך להגיד להם. פעמים עושים דברים בלי ידיעה. אבל אמור. אמור אל הכהנים. כל אמירה זה לשון רכה. דיבור זה קשה. כשבן אדם אומר דברים בדיבור, לא ישמעו לו. אם אומר את זה בנחת, אז ישמעו לו. דברי החכמים בנחת נשמעים. בגלל שזה בנחת, לכן נשמעים. כן? היה איזה אדם אחד, שלח את הילד שלו ללמוד בישיבה. הילד שלו, היה תקופה מסוימת בישיבה, אחרי תקופה מסוימת, נגמר לו הכסף, שלח לאבא שלו מכתב, אבא נגמר לי הכסף, שלח לי בבקשה, שלח, הגיע המכתב לבית, האבא לא היה יודע לקרוא, קיבל מכתב, ממי זה? מהבן. טוב, יום שישי, ככה חצי שעה לפני הדלקת נרות, הלך לשכן שלו, תעשה לי טובה, הילד שלי שלח לי מכתב, השכן שלו בדיוק באותו יום שישי, ועלה עשן באפו, העצבים שלו, שם כמעט התקרעף מעצבים. הוא לוקח מהר את המכתב, אבא, נגמר לי הכסף, שלח לי כסף מהר לישיבה. אמר, הצוף הזה, 10 אגורות האלה ישלח לו. שילך, לא שולח לו כלום. טוב, הבן ראה שאבא לא שולח, עברה עוד תקופה, שלח לו עוד פעם מכתב, אבא, בבקשה, נגמר לי הכסף, שלח לי. אבא מקבל מכתב שני, לקח את המכתב, הולך עוד הפעם לשכן. עכשיו השכן היה רגוע. קרא את המכתב, אבא בבקשה, שלח לי כסף. אומר, הפעם הוא נימוסי. בסדר, אני אשלח לו. שלח לו. עברה תקופה, הבן הגיע הבית. אומר לאבא שלו, אבא, למה בפעם הראשונה לא שלחת לי? רק בפעם השנייה, חכית לי שאני אשלח לך. אומר לו, אתה עוד מתבייש, לא מתבייש לשאול? אתה לא תקרא איזה חוצפה הזאת בפעם הראשונה ככה. הוא אומר לו, אבא, למה, מה כתבתי לך בפעם הראשונה שלא כתבתי בשנייה? בדיוק אותו דבר. לך תראה לי את המכתב הראשון. אומר לו, את האמת, אני לא יודע לקרוא. אני הלכתי לשכן ביום שישי, והוא קרא לי. אומר לו, זה לא הקריאה, זה המנגינה הקובעת. איך שהוא ניגן את הקריאה. אבא, תשלח. זה כאילו, אתה מאיים עליו. הפעם השנייה דיבר איתו בנחת. אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. דבר בנחת, להזהיר גדולים על הקטנים, ואז הם יקבלו. זה לא רק לגדולים על הקטנים, כל אחד. באשר הוא, אתה רוצה לדבר עם מישהו, רוצה לדבר איתו, קודם, דבר איתו בנחת, הוא יקבל. אתה רואה אותו ככה בטענות של עמדת כוח, אז הוא מייצר נוגדנים, אז הוא גם כן, ישר הוא מתבצר בעמדתו. אומרים ששלמה המלך, חיבר דברי קהלת בן דוד, מלך ישראל. מיד הפסוק השני אומר, הבל הבלים אמר קהלת, הכל הבל. דברי קהלת, זה דיבור. שלמה המלך אמר, דברי קהלת בן דוד, מלך ישראל. דיבור זה קשה. כולם אמרו לו, הבל הבלים אמר קהלת, הכל הבל. לך תעשה, לך, אני לא רוצים לשמוע. אבל הוא אמר, שיר השירים אשר לשלמה, בא בצורה של שיר יפה, אז כולם מה אומרים? ישקני מנשיקות פיו, כי טובים דודיך מיין. עכשיו זה טוב. דבר, דבר, אני שומע. תלוי איך אתה מדבר, להזהיר גדולים על הקטנים. כתוב, אמור אל הכהנים בני אהרון. מה, אני לא יודע שהכהנים הם בני אהרון? בוודאי, אם הם כהנים, אז הם בני אהרון. אם הם בני אהרון, הם כהנים. מה זה חסר כתוב? הכהנים, בני אהרון. כאן הפסוק אומר ככה. הכהנים, הרי המידה שלהם, המידת הכהנים זה בחסד. זה ידוע, גם המקובלים מזכירים את זה. הכהנים, השורש שלהם זה חסד. אהרון הכהן היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. זה חסד, מידתו בחסד. אולי תגיד, נו, אם המידה של הכהנים בחסד, אז אולי אדרבה, שילכו ויתמאו למתים, ושיעשו גמר חברה קדישה, גמילות חסד של אמת.
לא, באה התורה ואומרת, אמור עליהם לנפש לא יתמה בעמיו. לא, לא, זה לא בשבילכם. אתם צריכים להיזהר, זה לא בשבילכם התומעה הזאת, אתם צריכים לשמור על עצמכם. לנפש לא יתמה בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו. שימו לב פה בפסוק, איזה משהו מעניין. כתוב, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו. אצל כהן גדול כתוב, והכהן הגדול מאחיו, לאביו ולאמו לא יתמה. הוא אפילו על אבא שלו ואמא שלו לא נתמה. אבל שם הכהן הגדול. אבל שם התורה הקדימה את אביו לאמו. לאביו ולאמו לא יתמה. כאן אצלנו כתוב, כהן רגיל, אז מותר לו להתמות. לשבעה קרובים מותר לו להתמות. לכהן רגיל, גם היום, כהן רגיל. לשבעה קרובים, השם ישמור, רק על שונאי ישראל, מותר לו להתמות. לאביו, לאמו, בנו, ביתו, אחיו, אחותו ואשתו. אז הפסוק מתחיל, כי אם לשארו הקרוב אליו, שארו זה אשתו. כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, הקדים את אמו לאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו. למה הפסוק אומר לאמו ואחר כך לאביו? למה הקדים את אמו לאביו? אז יש אומרים באמת מהראשונים, בגלל שהאישה מסתכנת בלידה, אז לפעמים היא נפטרת לפני הבעל. מסתכל בגלל שיש לה סכנת הלידה. זה נשים, על שלוש דברים נשים יתות בשעת לידתן. זה סכנה. אישה צריכה לברך אחרי זה ברכת הגומל. אישה שילדה צריכה לברך ברכת הגומל. לכתחילה, תוך כמה ימים, תוך שלושה ימים. אם לא ברכה, מתי שתזכר תברך. והיום עברה שנה. צריך עשרה אנשים סביבה. עשרה אנשים, כן. ורוממו בקהל עם, ובמושב זקנים יעללוהו. קהל, אין קהל פחות מעשרה. תשימו לב, איזה דבר מעניין ראיתי היום. רבנו בחיי אומר, שהכתוב לא רצה לשים את אבא שלו בין אשתו לבין אמא שלו. זה כמו גבר בין שתי נשים. אז איך היה אומר? כי אם לשארו הקרוב אליו, לאביו ולאמו, אז אבא שלו יוצא שהוא בין אשתו לבין אמא שלו. גבר בין שתי נשים, לא רוצה לשים. אז הפסוק שינה, התורה שינתה. כי אם לשארו, זה אשתו, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו, ואחר כך ולבנו ולביתו. אבל קודם כל, האמא שלו, אשתו, אמא שלו, ואחר כך אבא שלו. אז ראיתי שהאדמור מגור שאל, אדמור בבית ישראל מגור, הוא שאל, הרי אצל נוח התורה אמרה, וידבר אלוהים אל נוח, צא מן התיבה, אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתך. אז גם שם יש עוד הפעם, אתה ואשתך ובניך ונשי בניך. אז בניך הם כתובים בין האישה, בין אשתו לבין נשי בניו. אז עוד הפעם יש כאן בנים. או, יפה מאוד. אז הוא אמר, כתוב שלאדם אחד אסור לו ללכת בין שתי נשים. אבל שני אנשים יכולים ללכת. יכולים. בין שני בנים, בין שתי נשים, יכולים ללכת. אז בשביל זה ככה כתוב, בניך, לא בנך, בניך. בניך זה בסדר, אפשר. כתוב על הכהן הגדול, ועל כל נפשות מת, לא יבוא. לאביו ולאמו לא יתמה. ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוהיו. רמז יפה יש כאן בפסוק. הגמרא אומרת, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. אם נצחו, מוטב. לא נצח אותו, יעסוק בתורה. אם נצחו, מוטב. לא נצחו, יקרא קריאת שמע. נצחו, מוטב. לא נצחו, יזכיר לו יום המיטה. שנאמר, רוממות אל בגרונם, וחרב בפיות... יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם. יוצא עכשיו ככה. יוצא, יש שלוש עצות איך לנצח את יצר הרע. או ללמוד תורה, או לקרוא קריאת שמע, שאז זה מקבל עול מלכות שמיים, או לזכור עם המיטה. העצה שהכי מועילה, שעליה לא כתוב, ואם לאו, זה יום המיטה. לא כתוב. על תורה כתוב, ואם לאו, יקרא קריאת שמע. על קריאת שמע כתוב, ואם לא עזר, יזכור עם המיטה. על להזכיר עם המיטה לא כתוב, ואם לא,
אין לו. זה בטוח יעזור. זה בטוח יעזור. אם זה יזכור יום המיטה. אבל תראו, כתוב שלוש פעמים המילה בגרונם. כתוב, רוממות אל בגרונם. לא יהגו בגרונם. קבר פתוח גרונם. אז אומרים ככה, רוממות אל בגרונם. אתה תרומם את הקדוש ברוך הוא בגרון. ללמוד תורה, לקרוא קריאת שמע, זה משביט את היצר רע. אבל אם לא יהגו בגרונם, אם זה לא יעזור, אז קבר פתוח גרונם. תגיד קבר פתוח, ותעשה את העצה השלישית. העצה השלישית בטוח עוזרת. כתוב, ארבע עמות של אדם קונות לו בכל מקום. ארבע עמות של אדם אומרים, אדם שמזכיר לעצמו שיש לו ארבע עמות, זה בכל מקום יעזור לו. גם אם זה הקריאת שמע והתורה לא עזר לו, ארבע עמות האלה שהוא יזכיר לעצמו, זה יעזור לו. אבל אם בן אדם משתמש עם העצה הזאת, בסופו של דבר הוא עלול להיות עצוב. באה התורה ואומרת לכהן הגדול, לכהן הגדול צריך לשמוח בעבודה שלו, ועל כל נפשות מת לא יבוא. אתה אל תזכיר לעצמך, יום המיטה, זה על כל נפשות מת לא יבוא, לא צריך. וגם אל תגיד מאין באת, בן אדם מוסך הכל, עפר עם מוות ותולעה. אלא, אתה יודע מה? מן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו. אתה אל תצא מעבודת הקודש שלך. יש לך תורה, יש לך קריאת שמה. ככה תגדל, עם זה תצמח.